בבקשה חמצמץ, אתה יכול להתחיל. חמצמץ, בבקשה. נדב, אולי תציג אותי בפני הקהל? להציג אותך בפני הקהל? בסדר, אני אציג אותך. גבירותיי ורבותיי. לא! לא נדב ונדוש, תציג אותי בצורה אחרת. אחרת? אוקיי. קהל נכבד. לא! לא, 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 לא. אני אראה לך, טוב? טוב. אורחים נכבדים, אני גאה להציג את ליאור פרנקל, מנהיג תנועת אשה! מצמץ, אני לא מנהיג תנועת אשה. תודה רבה, תודה רבה. בסדר, אני אציג אותך. אורחים נכבדים, אני גאה להציג בפניכם את חמצמץ! שיבצע חיקוי של שעון מעורר. אנא עצמו את עיניכם, ודמיינו שאתם ישנים במיטותיכם. אנא עצמו את עיניכם, ודמיינו שאתם ישנים במיטותיכם. גם אתה, אתה. כולם לעצום עיניים, גם אני יוצא. גם אתם לעצום. כולם לעצום. גם אני אעצום. כולם לעצום עיניים. כולם. אתם עוצמים? תודה רבה לך מטרס! אדם, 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 אדם! מה? התקבלתי את אדם! מה? התקבלתי לאודיציה. חמצמץ, אנחנו... האם אני אעשה את המחלטה? אנחנו עדיין לא יודעים אם התקבלת. אנחנו נחליט בסוף, לפי מחיאות הכפיים של הקהל. רגע, אדם, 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 אני רוצה לעשות עוד חיקוי. עוד חיקוי? כן. של מי? אלביס פרסלי. טוב, אז בסדר. אורחים נכבדים, אני גאה להציג בפניכם את חמצמץ שיעשה חיקוי של אלביס פרסלי.
תודה רבה לך. זה היה יפה מאוד. יש לי קאפי, איך השירותים? לא, אבל חתם, אני לא יודע להשתמש בשירותים. זה היה הזמן ש... אין לך שירותים, וכך תתן לנו להמשיך באופן, אתה יודע? תודה רבה לך, מצמץ.